שלום חברים, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזו התחזית, או לא התחזית, המסר האסטרולוגי השבועי, לשבוע שבין השמיני ל-15 ביולי 2017. אני רוצה לפתוח בהתנצלות, שבוע שעבר, בדיוק לפני התחזית, הכנתי את התחזית החודשית, וככה התבלבל לי שם משהו, אמרתי שבחמישי ליולי מרס, כוכב האנרגיה הזכרית, נכנס לאריה, טעיתי, הוא נכנס רק ב-20 לחודש לאריה, זה היה מרקורי, כוכב הניווט שלנו קדימה והמחשבות שנכנס לאריה. תראו, באופן כללי, לאורך כל החודש הזה נכנסים יותר ויותר כוכבים לאריה, גם השמש בסופו של דבר. וכל האנרגיה הזאת של אריה, כפי שדיברתי בשבוע שעבר, עושה אותנו יותר עליזים, יותר קריאטיביים, יצירתיים, יותר אמיצים ויותר בטוחים בעצמנו. יש רצון להשתתף בחיים. המפלה של אריה מתרחשת כאשר הוא תופס חשיבות עצמית מנופחת וגדולה מדי, ואז הוא מאבד את הלגיטימיות שלו. כאשר אנחנו הופכים להיות יהירים, גאים, בטוחים מדי בצדקה שלנו ושל המסר שלנו, וקצת אגוצנטרי מדי, אז אנחנו נופלים. כל עוד אנחנו נזהרים מזה, מאותה אקסטרווגנזה וחשיבות עצמית, אז אנחנו יכולים לנצל את הזמן הזה לפיתוח של היצירתיות שלנו, להולדה החוצה של כל מה שחשוב לנו בחיים, הנאה בחיים. יש פה המון ז'ואה דה ויבר, שמחת חיים שנכנס לתוך החיים שלנו בשבועות הקרובים. אז ככה, בוא נדבר רגע, נתחיל עם זה שמגיעים אלינו שני מרובעים, אחד קצת עצבובי ומעומעם, והשני עצבני ולא מרוסן. שניהם יגיעו לסיאם ב-17 לחודש ואחר כך ישכחו. המרובע הראשון הוא בין ונוס בתאומים לנפטון בדגים, והמרובע השני הוא בין מרס, שעדיין נמצא בסרטן, אל אורנוס בתלה, שעוד שנייה כבר נכנס לרטרו. אז בואו נתחיל במרובע הראשון. ונוס בתאומים במרובע לנפטון בדגים. כל מערכות היחסים שלנו, גם האינטימיות, גם החבריות, גם העסקיות, אבל קודם כל מערכת היחסים הראשונית שלנו, ענייני אהבה, סיפוק והכנסה, כולם הופכים למעורפלים מדי. זה לא זמן טוב עד ה-17 לעשות פעולות גדולות והחלטות הרות גורל. זה זמן יותר לשבת בשקט ולהקשיב. זה זמן להיות פחות רגשיים, להבין שאנחנו מאוד רגישים בתחומים האלה בזמן הזה, אנחנו יכולים להיפגע הרבה יותר בקלות, אנחנו יכולים להרגיש שאנחנו לא טובים מספיק, להיות קצת גלומי מה שנקרא, קצת מדוכדכים וחסרי ביטחון, להבין שזו השפעה שתחלוף. בכל מה שקשור לנושאים האלה, חשוב להוריד את המשקפיים הוורודים, חשוב להסתכל על המציאות בעיניים, לראות דברים לא כפי שאנחנו מפחדים שהם, או כפי שהיינו רוצים שהם יהיו, אלא כפי שהם באמת. אם מציעים לנו דבר מה חדש בתחום ההכנסה שלנו, אם נכנס אלינו בן אדם חדש בתחום מערכות היחסים והאהבה, לא לעשות אידיאליזציה של הדבר. ואם כן צריך לעשות החלטות הרות גורל בנושאים האלה בזמן הזה, להתייעץ עם אנשים שאנו סומכים עליהם, שמבינים בתחום הזה ושאין להם שום דבר מה להפסיד או להרוויח כתוצאה מההחלטות שלנו. וזהו, פשוט זמן להיות יותר בהתכנסות פנימה, יותר לשים לב למרכיבים הרגשיים וה... נפשיים והרוחניים, ופחות לעשות פעולות בשטח. המרובע השני גם הוא אומר שצריך קצת להוריד את המהירות. זה מרובע בין מרס וסרטן לבין אורנוס בתלה. זה מרובע שקודם כל עושה אותנו קצרי סבלנות, עושה אותנו עצבניים יותר, יותר משולחי רסן, רוצים לזוז מהר עכשיו. צריך להיזהר במיוחד בכבישים, צריך להיזהר במיוחד מתאונות. צריך לשמור על זה שאנחנו לא נתפוס קריזה על אנשים. וכשאנשים יוצאים עלינו, להבין שאוקיי, יש פה גם השפעה חיצונית, ואנחנו יכולים לא לשחק לתוך המשחק הזה, לא לתת לזה יד ולהפסיק את זה כאן ועכשיו, כי יש משהו שיכול לעורר הרבה מאוד עצבים, והרבה מאוד... אימפולסיביות משולחת רסן. מרס הוא בעצמו מאוד אימפולסיבי, אורנוס לא קופץ לפני, לא מסתכל לפני שהוא קופץ מהמקפצה. המהירות פה מאוד מאוד גדלה, והיא עלולה להיות מהירות גדולה מדי לטובתנו האישית. לכן גם פה ההצעה היא לקחת קצב הרבה יותר שקול והרבה יותר איטי עד ה-17 לחודש,
ולא להיות אימפולסיביים. להתעזר באורך רוח, להתעזר בסבלנות, ולהתעזר בסובלנות גם כלפי אלו שהסבלנות שלהם היא לא אספקט נוסף שהוא מאוד חשוב שאנחנו נשים אליו לב, והוא מתקשר לכל מה שאמרתי קודם, הוא שאנחנו מתחילים הצמדות בין אותו מרס אל השמש. ההצמדות הזאת קודם כל תגביר את הכוח של מרס. וכל הצמדות בין מרס לשמש מביאה איתה את אותם הדברים של מרס, את האימפולסיביות, את העצבים, את האנרגיות הזכריות משולחות הרסן, אבל גם הרבה יצירה, גם הרבה עשייה והמון תנועה קדימה. וכדי שאנחנו מצד אחד ננצל את הזמן הזה של התנועה קדימה, ומצד שני לא נעשה טעויות שאחר כך נצטער עליהם, מאוד חשוב שנערב את השכל הגבוה שלנו, שנהיה שקולים, שנהיה מידתיים, שנהיה מתחשבים בדעתם ובדרכם וברגשותיהם של אחרים, כי אם לא, יש כאן סכנה לאלימות רצונית או לא רצונית. יש כאן סכנה שאנחנו בפעולה שלנו קדימה נדרוס אחרים, את הרצונות של אחרים, את הצרכים של אחרים, מבלי לרצות אולי אפילו, מבלי לשים לב אולי אפילו, פשוט מתוך התלהבות. אז כל מה שאמרתי קודם נכון גם לזה, ואני חושב שזה יהיה, כן, ב-23 ביולי, עם הירח החדש, זה יהיה השיא בעצם של ההצמדות בין מרס לשמש. בוא נגיע להיום. היום ספציפית, השמיני ומחר התשיעי, יש ירח מלא בשמיים. זה לא ירח כל כך נחמד. אני קראתי כל מיני וראיתי וידאים של אסטרולוגים, חלקם מגדירים אותו כירח מופלא. סליחה, בולשיט, אוקיי? קודם כל, כל ירח הוא ירח מופלא. הפלא של הירח הזה זה שהוא יכול להיות טרנספורמטיבי. אבל הטרנספורמציה הזאת הרבה פעמים מתנהלת לא על מי מנוחות. כלומר, זה ירח שמוריד אותנו לתוך הרגשות הכי עמוקים שלנו, מוריד אותנו אל האגרסיות שלנו, אל החלקים היותר חייתיים שלנו, יותר יצריים שלנו. זה יכול להיות נהדר אם אנחנו לוקחים את זה לשם בכוונה תחילה ומשתמשים בזה ליצירה, או לחושניות, או למין, אבל ככה ביום יום זה לא ירח שמוציא את הכי טוב מאיתנו, וגם לא מבני אדם סביבנו. צריך מאוד להיזהר ביומיים הקרובים, בבילדאפ האנרגטי הזה, להיות נחמדים, לא להיכנס לקונפליקטים ומריבות וויכוחים שהם לא הרי גורל, להבין ששום דבר הוא לא הרי גורל, לא לעשות הרים מאחברים, לא להיות אובססיביים, לא להוציא דברים מגודלם האמיתי וחשיבותם האמיתית בחיינו, וכל הזמן לתפוס את עצמנו ולהגיד, רגע, האם זה שווה שאני מבזבזת את הנשימה הזאת על עצבים, על כעס, על עצב, על פגיעה? הירח הזה יכול מאוד מאוד להוציא את כל הרגשות האלה לפני השטח, והמתנה הגדולה שלו באמת יכולה להיות שהוא טרנספורמטיבי, שהוא עוזר לנו לגדול ולהתפתח אל מעבר להם, לתפוס את עצמנו, להבין. אבל אם אנחנו טיפה פחות מודעים, זה ירח שהוא מאוד אגרסיבי. ימים בעצם להמשך השבוע. ב-12 לחודש הירח יעמוד על זנב הדרקון בדלי, זה יום קצת נוירוטי רגשית. זה יום שחשוב מאוד להתרכז בו דווקא באיזון רגשי, באיזון מנטלי. לעדן את הכל, לעדן את הקצוות, לא להיות ביפולרי ביום הזה, ולא לתת לרגשות להיות טוטליים, לא לתת למוח ולהתנתקות מהרגש להיות טוטליים, כל הזמן לשאוף לעידון, לאיזון ולמיתון. ב-13 לחודש יש לנו ירח שנמצא בדגים, בצמוד לנפטון. זה יום שבו אנחנו יכולים להרגיש אסטרונאוטים מהרגיל, קצת תלושים מהזמן והמרחב, הרבה יותר איטיים, המחשבה מעורפלת, היום שאנחנו מאוד רגישים בו, זה יום מצוין דווקא למדיטציה, לפעילות בטבע, לשקט, לשלווה, לדברים יצירתיים, יום פחות טוב לעבודה ולמהירות של חיי היום יום, אז להיות נחמדים אל עצמנו ביום הזה. ב-14 לחודש, הירח עדיין בדגים, בצמוד לחירון, במרובה לשבתאי, יום שבו אנחנו רגישים בקשר עם הפצע שלנו, אנחנו יכולים לרדת על עצמנו או לשפוט את עצמנו לחומרה ביום הזה, גם אחרים, אז להיות פחות שופטים, להיות יותר מכילים,
ודווקא אם אנחנו כן נוגעים במקומות של כאב, לגעת בהם ביד מלטפת, גם אצלנו וגם אצל אחרים. וב-14 לחודש, סליחה, ב-16 לחודש, בואו נבדוק. אוקיי. אז ב-14 לחודש הירח, כפי שאמרתי, אז ב-14 לחודש הירח צמוד לחירון, במרובה לשבתאי, בדגים. הירח בדגים צמוד לחירון, במרובה לשבתאי. וכפי שאמרתי, זה יום רגיש במיוחד. זה יום שבו אנחנו צריכים להיות פחות שופטים כלפי עצמנו וכלפי אחרים. ב-16 לחודש, יום קצת מסוכן, יום אגרסיבי. הירח בתלה, שזה כבר ירח די אגרסיבי ואימפולסיבי, במרובה לשמש מרס שצמודים ואל מול פלוטו. זה יום שמאוד חשוב להיזהר ולהישמר מאגרסיות וממריבות, גם בתוכנו, גם בסביבה, להרגיע ולהרגיע מהר. ואם כבר משתמשים בו, אז להשתמש בו או לפעולה יצירתית או לפעולה ספורטיבית. יום מצוין לספורט, רק להיזהר מתאונות, להיזהר מפציעות. עבודה פיזית זה טוב ביום הזה, אבל שוב להיזהר. וגם דברים שקשורים למין טובים ביום הזה. אבל דווקא כל מה שקשור לדיאלוג שלנו עם אנשים אחרים, אינטראקציה שלנו עם הסביבה, להיות רגועים. להיות רגועים ולהרגיע את עצמנו מהר, כי זה יום קצת אגרסיבי. אז קודם כל תודה שהקשבתם. שנית, ייעוצים אישיים, אירועי חברה, הרצאות, שיעורים פרטיים וכמובן קורסים באסטרולוגיה התפתחותית. אני אשמח לעמוד לרשותכם. כאן בועז פיילר, אני מודה לכם שהקשבתם, שיהיה לנו שבוע מצוין ותודה רבה.